הרגשה היא טובה. אני חושב שהגעתי למועדון טוב, מועדון שרצה אותי וקיבל אותי, מקבל אותי באהבה. אני חושב שהצעד היה נכון. היו המון שיקולים כאלה ואחרים אם לחזור לארץ או לא לחזור לארץ. אני שמח שחזרתי לארץ ואני שמח שהגעתי למכבי חיפה. השיקול העיקרי היה זה החזרה לארץ. מכבי חיפה היה המועדון הרציני ביותר עם ההצעה הטובה ביותר. כמובן שהיו הצעות מעבר לים, אבל ברגע שישבתי עם ינקלה ועם פיני, אז ינקלה לא סתם הגיע לאן שהוא הגיע, עם כושר שכנוע גדול, ואני שמח שאני כרגע עובד שלו ושחתמתי פה. כושר סביר, אני התאמנתי קשה מאוד עם חזי נחשוני, המאמן כושר שלי בשבע שנים האחרונות. כמובן שלא מה שאתה עושה עם מאמן אישי זה משתווה למה שאתה עושה עם קבוצה. לא עשיתי הכנה טובה עם הקבוצה, לא הייתי במשחקי אימון, זה משהו שאני צריך להתחדד ולעבור אותו באימונים. אני מאמין שאלישע מספיק מנוסה ויודע מספיק טוב להעריך ולראות שחקנים כאלה או אחרים איך הם נראים, והוא המאמן והוא יעשה את ההחלטות. כמובן שהמשפחה הייתה חלק בלתי נפרד מההחלטה הזאת. חשבתי שבשנה הזאת טבעי ונכון הוא להיות בארץ קרוב לכולם. וזו הייתה החלטה מאוד משמעותית כלפיי, ואני מקווה שבעתיד, שכקבוצה אנחנו נצליח ונראה טוב ונגיע למקומות שאנחנו רוצים להגיע, אז הבמה תאפשר לי לחזור לאן שאני רוצה ולהמשיך את החלום שלי. מאוד מחמיא לי שהמועדון והנהלה וצוות המאמנים רוצה אותי לחזק קישור של גוסטבו ויאיה, קישור מצוין, וזה מאוד מחמיא לי שהם מעריכים אותי ככה שאני יכול לעזור ולחזק את הקישור. ערך מוסף הוא מבחינת העבודה שלי, אני שחקן שעוד... סליחה? אולי גם המנהיגות? אולי גם, זה משהו שמגיע עם הזמן, זה משהו שיש בך או אין בך, אני מקווה שבאמת יש בי ואני מקווה שבאמת זה יצא פה על המגרש. ואני מקווה שכל הקבוצה הצעירה הזאת והחדשה הזאת תצליח להגיע לאן שהיא רוצה להגיע. מכבי חיפה, אפשר להגיד, לקחו אליפות וחצי בשנתיים האחרונות עם מה שקרה לפני שנתיים בדקות הסיום. ראו שזו קבוצה יציבה, ראו שהקבוצה היא טובה, שיש בסיס חזק ושלד טוב, מנוהלת ברמה הגבוהה ביותר, ואני חושב שזה מה שמוביל אותה בשנים האחרונות להישגים האלה שהיא עושה. אני לא כל כך מכיר את גנג בתור קבוצה. הייתי מדבר עם אליני אני מדבר עם אליני מדי פעם. אני לא יודע את הרמה של גנג, אנחנו לא כל כך מכירים אותם, אני מאמין שאנחנו נלמד ונכיר בימים הקרובים בצורה הטובה ביותר שאפשר. סיגויים הם 50-50, נקווה שנגיע מספיק מוכנים למשימה הזאת. כמובן שכל משחק אירופאי הוא משחק קשה לכל דבר, לא משנה נגד מי ומתי. ונקווה באמת שהבחורים יעשו את העבודה. מאוד שמח להגיע למועדון גדול כמו מכבי חיפה. אני פחותי הרבה בתשובות, אני חושב שחובת ההוכחה היא עליי עכשיו. מקווה לעשות את כל המאמצים ושיהנו ממני, ומקווה שנצליח ביחד. אלון, אתה כמעט ירדת עם הקבוצה שלך ליגה, ופתאום אתה נמצא במכבי חיפה. זה שינוי די קיצוני לבחור צעיר כמוך. כן, אין ספק שזה שינוי קיצוני, אבל אני מאמין וחושב שהקבוצה פה תקבל אותי כמו שצריך, ואני יוציא ממני את המקסימום. באמת, איך? מה מצפים לך פה במכבי חיפה? מה אתה מצפים לעצמך? קודם כל, אני נורא שמח להגיע למועדון העצום הזה שנקרא מכבי חיפה. ההתאקלמות שלי מצוינת, השחקנים פה עוזרים לי בכל מה שהם יכולים. המטרה הראשונית היא קודם כל לנצח את המשחק בארץ מול גנג, ובעזרת השם להפיל לבתים של ליגת האלופות. קודם כל, אני שמח שעזרתי לביתר במעבר הזה, ובאופן אישי אני עשיתי התקדמות, שזה גם היה השיקול הכי גדול. אתה יודע, יש שישה חלוצים במכבי חיפה, מלחמה פה לא פשוטה. כן, זה קל לא... קל כמו ביתר לא יהיה. זה לא פשוט, יש הרבה מאוד שחקנים מוכשרים, ומי שיהיה טוב ישחק. כן, זה דברים שיקחו עוד קצת זמן, אני מאמין שעם האימונים והמשחקים זה עוד יותר יתחבר. אני עוד לא כל כך יצא לי לחוות את הקבוצה, זה בסך הכל יום שני שלי במועדון. ראיתי את המשחק נגד מריבור בשבוע שעבר ומאוד נהניתי לראות את הקבוצה. הצורה שהיא עמדה, המשחק שהיא שיחקה, בסופו של דבר גם התוצאה שהייתה החשובה ביותר. אני מאוד מאמין ומקווה גם שהסגל הזה יוכל להוביל את מכבי חיפה ולדרג אותה כמובן בצמרת של הליגה הישראלית, כי זאת מכבי חיפה ולשם היא שואפת.
ואם אני אוכל להוסיף עוד כמה אחוזים בודדים, אז אני חושב שכולם השיגו את המטרות שלהם.